חיל האוויר וארצות הברית. אני מעדיף שאנשים יביאו הסדרים ולא חיסולים. חיסולים לא מביאים ביטחון. הסדרים מביאים ביטחון, יציבות, שלום וסגסוג. יש מישהו שחושב על הנצח תאכל חרב, על החרב לבדו נחיה. אפשר אחרת. וצריך אחרת. והדבר החמור ביותר בחיסולים, כך גם בחיסול האחרון, אבל כל הזמן בעזה, כאשר נהרגים אזרחים, נשים וילדים, במקרה האחרון כ-300, אומרים, נהרגו או נפגעו בלתי מעורבים. אין משפט יותר קרימינלי מהמשפט הזה. למה אני אומר את זה? כי הכלל הוא מעורבים, והיוצא מן הכלל הוא בלתי מעורבים. רק בישראל יש ביטוי כזה. אפשר להגיד חפים מפשע, שזה הרוב, רוב ההרוגים. הכי קל, הכי קל, בעברית פשוטה, חפים מפשע. מה זה בלתי מעורבים? או נזק, או collateral damage, נזק אגבי, אבל בלתי מעורבים. يعني כולם מעורבים, ויש כמה שהם בלתי מעורבים שנהרגים. 300. ילדים, ראיתם את התמונה של ארבעת הילדים היפים מדרום לבנון? כואב הלב.